זה הדבר שמגיע ללוחמים ממש לתוך דס רב. רגע, וזה גם מצלם. חולך, אני נון מהלוטר. אלן, אני עין מיחידת הלוטר. אתה יכול קצת להסביר לי מה קורה פה? אז אנחנו בית ספר לרחפנים שהוקם בעצם אחרי תחילת המלחמה. באמת, הדבר הזה פשוט שינה את כללי המשחק. רחפן שיכול להיכנס לתוך בתים, לתוך מקומות קצרים, מנהרות, כל מיני מתחמים סגורים, ובעצם לסרוק אותו, לחפש שם סכנות מכל סוג מחבלים שמתחבלים. איך בשטח הרחפן עובד? בעצם אחרי שהכוח מתמקם בעמדה מבוצרת ומוגנת, הוא בעצם יכול לקחת את הכלי הזה ולהטיס אותו קדימה, לפתוח שטח, להבין מה קורה בתוך האיתור, להבין אם יש לו סיכונים בפנים, מחבלים, מלכודות, ואז על פי זה יכולים לבצע הערכה מאיפה להיכנס, מאיפה לפשוט, ואם בכלל כדאי להיכנס לתוך האיתור ולא סכן חיי אדם. רוצים להראות לי איך זה עובד? יאללה.